תודה רבה, הרב מירב, על הדברים היפים והמעניינים, ואנחנו נחכה לקריאת הספר בעזרת השם. ותודה רבה על הדרך המיוחדת כל כך שמשלבת באמת הלכה והגדה בבית מדרשו של מרן הרב. ובאמת ההמשך בבית מדרשו של מרן, ההמשך של בית מדרשו של מרן הרב ופיתוח תורתו, דיברנו על להתדבק בעומר חייהם. הצדיקים במיטתם קרויים חיים בעומר חייהם של הרב הנזיר ושל הרב שרשו. הרב הנזיר הקדיש חלק משמעותי, לא יודע אם המילה חלק היא שייכת, היא נכונה, הקדיש את מהותו, את פנימיותו, לתורת רבו, לתורת מרן הרב. הרב שרשו הקדיש עצמו לתורת אביו, לתורת מרן הרב, והקדיש, אני חושב, הרב אליעזר, שככה דבריך מאוד מאוד ככה יצא, אני אומר, יצא לנו גם בתוך המשפחה להגדיר את זה כך מספר פעמים, חושבים שהרב שרשו זכה ממש בדמותו ובהנהגתו הרבנית להמשיך את ה... אורות הגדולים ואת הקולות העמוקים שהוא זכה לקבל בבית המדרש בו הוא גדל. אז הרב הנזיר הקדיש את חייו לתורתו של רבו, יחד עם תורתו שלו, ותורתו שלו צמחה מתורתו של רבו. ונקרא את הדברים אותם הוא כותב, חלק קטן מן הדברים אותם הוא כותב על עריכת אורות הקודש, וכך הוא כותב: עבודת חיים במשך עשרות שנים היא עריכת אורות הקודש להרב מרן זצ"ל. בעריתי והגיתי, העתקתי, סידרתי וערכתי כל היום. הדברים הם דברי הרב בפנקסים רבים, שמונה, שהם כמו יומנים מפוזרים במקומות רבים ובחיבור בקשר, ולוקטו, חוברו אחד על אחד, וקרם עליהם אור ובשר, והיו לאחד, ונופח בהם רוח ונשמה, וחיו, והיו למאירי עיניים, או משל פשוט יותר, והדברים נפלאים. דברי הרב, האמרות או הפרקים, הם אבנים, שאחרי סיטוט וליטוש, חלוקתם לפסקאות, ועוד ועוד, הונחו נדבך הנדבך, ותוכנו קיר, לקיר, לחדרים ועליות ובואות ופתחים, לפי תוכנית אדריכלות אומנותית של עורך אומן שהגה בו מרוחו ונשמתו, והיו להיכל נהדר ונעדר בקודש. אמנם היו חבלי יצירה, לפעמים היו חסרים דברים מבוקשים כמו צבעים במילוי התמונה השלמה המבוקשה, עד שהואר לי בהערה עליונה למוצא בכתבי יד הרב וצרפם ולאחדם ולעמידם סמוכים זה לזה למילוי תמונה שלמה ומשוכללה, ונוצר הציור המבוקש במחשבת הרב. פעם שאלה לי הרב, למה עניינים מתמסר כל כך לאורות הקודש? הרב קוק בעצמו שואל את הרב הנזיר, למה, זה דבר מדהים, למה אתה מתמסר כל כך לכתבים שלו? ואמר שלושה דברים. האחד, הרב הכניסני תחת כנפי השכינה, ועניינים מרגיש חובה לעשות בשבילו דבר. ב' הרעיונות והמחשבות שלו הם קרובים למחשבות והרעיונות שלו. וג' אין טעם לאהבה מבלי לדעת למה ועל מה. דברי הרב נאמרו ונכתבו ברוח הקודש וחזון, וכך היה אומר, בחזון נכתבו הדברים, וגם עריכתם באורות הקודש הסתמכו עליה משמע. אנחנו הזמנו את הרב חגי לונדין. אני חושב שהרב חגי, אני לא רוצה שתכעס עליי, אבל אני אומר שגם הרב חגי מקדיש שנים רבות וחוכמה וכוחות רבים, ואולי בהקשר הזה אפשר לומר, מתדבק בדרכו של הרב הנזיר כדי לבאר לדור את תורת מרן הרב. אז הרב חגי, תודה רבה שבאת, בבקשה. ערב טוב לכולם. הרב מלמד נאלץ לעזוב, רשות תלמידי הרב הנזיר, משפחה, חברים,
כאשר ביקשו ממני לדבר בערב הזה, אני ניסיתי להתחמק מכמה טעמים, מהסיבה הפשוטה שנראה לי שכמעט כל אחד מהנוכחים פה בחדר הזה ומהצופים והצופות שצופים בנו באינטרנט יודעים יותר ממני על משנת הרב הנזיר. אני בן 45, כך שלא זכיתי בוודאי ללמוד ישירות מרב הנזיר. הייתי תלמיד בישיבות מרכז הרב, ברמור, זכיתי טיפה ללמוד מתלמידיו. היה לי מעט מגע עם הרב שער גישור, זכר צדיק לברכה. במשך שש שנים התגוררתי בחיפה, ואז באותה תקופה הייתי רם צעיר בישיבת הסדר, והוצאתי ביאור על חזון הצמחונות והשלום של מרן הרב בעריכת הרב הנזיר. וכשסיימתי את העבודה, אז באתי בתחיל ומחימו לבקש מהרב שער ישור, רב דאז הרב הראשי של חיפה, לבקש מכתב ברכה, מכתב הסכמה. ורק יום לפני, אני זוכר את זה, לפני 15 שנים, רק יום לפני הפגישה עלה בדעתי שבעצם לא ביקשתי רשות מהרב שער ישור לקחת את חזון הצמחונות ולבאר. לא, הייתי רם צעיר, לא עלה ב... כולי, אני זוכר, קמתי כולי ברעדה, ואמרתי, אולי הוא יקפיד עליי, אולי הוא בכלל חס, מאיפה? אז ניגשתי אל הרב שער ישור, ואני זוכר את ההפתעה מבחינתי, שהיה, שהוא כזה התייחס בטבעיות, ואני כן, בוודאי, חשוב להפיץ את הדברים של מרן אבא, ובמקום, לא רק שהוא כתב מכתב ברכה, אלא הוא גם מיד ירד לדיוקים. אני זוכר את זה בזיכרון מאוד מרשים, שבבת אחת הוא נכנס לכל הדיוקים, לא רק בטקסט עצמו של הרב, בעריכת הרב הנזיר, אלא גם בידע הכללי, יש בזה הרע שעסקה בהשתלשלות ההיסטוריה של תנועת הצמחונות, מיד הביא מקורות נוספים וכו' וכו'. זה המגע שהיה לי באופן אישי עם הרב שער ישור, אבל כאמור, לא זכיתי ללמוד מעבר כל הנבואה ושאר הספרים, אבל לא יותר מכך. הסיבה שעבורה, כן, התבקשתי לבוא, באמת כפי שצוין, אני עוסק בשנים האחרונות בהנגשת משנת הרב, ובאופן טבעי, גם אם לא באופן ישיר, אז באופן עקיף בהנגשת משנת הרב ציודה והרב הנזיר לציבור הרחב. וכאן לדעתי, זה הנושא שעליו הייתי רוצה לדבר, כי המשך, אני חושב די ישיר לדברים שאמר קודם הרב מלמד, במלחמה שקיימת כנגד העבודה זרה בכל דור ודור, היום המאבק המרכזי שלנו כאנשי תורה זה להנגיש ולהתמודד עם הרוחות המנשבות של אותה עבודה זרה ששולטת כיום בעולם. הרב הנזיר דיבר הרבה על השאיפה לנבואה. השאיפה לנבואה, התרגום שלה, ככה כיניתי זאת בכותרת לשיעור הזה, זו תורה קיומית. ואני אסביר את הדבר. בכל דור ודור, תורת ישראל מתמודדת עם אתגרים אחרים. אנחנו קוראים לאתגרים הללו עבודה זרה, עבודת אלילים. עבודת אלילים, כפי שציין קודם הרב מלמד, זה לא רק ההשתחוות הטכנית לפסל ואבן. עבודת אלילים זה ההתמכרות שקיימת בנפש האנושית מאז ומעולם לערכים חלקיים. לכל דור יש את האליל, את הפסל שלו. בעבר היהדות התמודדה מול אלילי פסל ואבן שביטו התמכרות לכוחות טבע גסים. שוב, איזה חוויות אקסטזיות מאוד מאוד משמעותיות ביחס לכוחות טבע, אל השמש, אלת האדמה, גאיה, או לחיופין, התמכרות לצדדים גסים בנפש האנושית. אנשים התמכרו לחוויה המינית, תאוות האכילה ואפילו לעשיית הצרכים ועבודת הפאות. זו הייתה התמודדות שתורת ישראל ניצחה, כפי שציין קודם הרב, ניצחה והיום העולם הוא כבר מאחורי. לפני כ-100 שנים ההתמודדות המרכזית של
תורת ישראל הייתה כנגד האלילים החדשים, כנגד העולם החילוני על כל הקסם שהוא הביא לאנושות, עולם המודרני, מאבק כנגד אלילים בשם סוציאליזם, בשם פשיזם, בשם הומניזם וכל מיני איזם מסוג זה או אחר. הרב הנזיר ומרן הרב חיו בתקופה הזו והשקיעו את האנרגיה שלהם בהתמודדות מול האלילים הללו. כיום, בשנים הללו, במאה ה-21, תחילה שאני משתמש פה בתיארוך לועזי, אבל כדי לסבר את האוזן, אנחנו מתמודדים מול אליל אחר, שלעניות דעתי, התורה הזו של הרב הנזיר, השאיפה לנבואה, במשמעות שתכף נדבר עליה, היא בדיוק התרופה כנגד האליל שהוא ללא פנים, אליל הפוסט-מודרני. לאחר הייאוש מהאידיאולוגיות האנושיות, לאחר מלחמות העולם, העולם שבר את אלילי המודרני. נכנסנו לתקופה שהיום היא שולטת בכל מערכות התרבות בעולם המערבי, של פוסט-מודרני. פוסט זה מעבר. לא רק אין דת, לא רק מרידה בעולמות הרוחניים של הדתות, אלא גם מרידה בעולם המודרני. ייאוש מהשכל האנושי, ייאוש ממוסד המשפחה, ייאוש מהמסגרת הלאומית, פירוק של כל המסגרות, אין כלום. לאלילים, לכוחות החלקיים הללו שבכל דור ודור האנושות מתמכרת אליהם, יש שם נוסף, קוראים לזה ביהדות שד. שד, שדים ורוחות זה לא רק דמויות מיסטיות, אלא זה ביטוי לכוחות שליליים. המילה שד, דורשים חז"ל, מלשון המילה שדי. כוחות שאומרים די, שיוצרים די וחיסרון בעולמנו. ישנם שדים פרטיים, כוחות חלקיים שאנחנו מתמודדים מולם ומנפצים אותם. אבל יש גם, ללשון חז"ל, את מלך השדים. קוראים לו השמדי, מלשון השמדה. שד, תודעת על ששולטת בתרבות והורסת הכל. כאמור, היא מנפצת לא רק את התפיסות המוכניות החלקיות, היא מנפצת כל דבר שעומד בדרכה. הרב קוק מכנה זאת במהלך הידיעות בישראל, מוות שחור דומם וקר. זה ניסוח אולי המדויק ביותר לתרבות ששולטת כיום בעולם. מלאך המוות שחובק את העולם. חז"ל מספרים לנו על גיבור אחד שיכול לנצח את השמדאי, שלמה המלך. שלמה המלך הוא מלך שמבטא את השלמות, מלך שמולך על עיר קסומה שרואים בה את השלמות, ראו שלם. העידן של מלכות שלמה הוא עידן הנבואה. מה שמתואר בפסוקי הנבואה ביחס למלכות שלמה זה לא כמות דפי הגמרא שהם למדו שם, גם לא מספר מעשי החסד שהם עשו שם. הפסוק המאפיין את מלכות שלמה, ובני ישראל אוכלים, שותים ושמחים. איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו, מדם ועד באר שבע. תורת הנבואה, תורת שלמה המלך, תורת הרב הנזיר, תורת מרן הרב, היא לקחת את התכנים והטקסטים התורניים ולהפוך אותם למשהו קיומי, משהו שנוגע ברבדים היותר עמוקים של המציאות התרבותית היום. תראו איך מנסח זאת מרן הרב באורות הקודש, א', חלק הגיון הקודש, התלבשות רוח הקודש, פסקה צד ג', כך גם ערך זאת הרב הנזיר. בשפע רוח הקודש מרגישים איך רוח החיים האלוהים מאור חיי העולמים הולך בכל הליכות החיים, בכל הרצונות,
בכל העולמים, בכל המחשבות, בכל העמים, בכל הבריות, בכל הליכותיה של תורה ומצוותיה המעשיות, השכליות וההרגשיות. רוח הקודש, הנבואה כיום במאה ה-21, זה היכולת לקחת את התורה ולגעת בצדדים השכליים, ההרגשיים והקיומיים. אני אסביר למה הכוונה. עד כאן זה היה העיקרון המופשט. אני אנסה להמחיש את הדברים בסיפור. בשנת תשע"ד התרחשה בישראל מלחמה, מה שכונה מבצע צוק איתן. צה"ל נכנס לרצועת עזה באחד מסבבי הלחימה. אני תושב שדרות, ובזמן הלחימה, בזמן מבצע צוק איתן, הגיע לגזרה, לעיר שדרות, אחד מגדודי הצוערים של בד אחד, של בית ספר לקצונה. הם הגיעו לעיר שדרות, הם היו בשטח כינוס באזור ישיבת ההסדר, איפה שאני מלמד. הם לא השתתפו בלחימה עצמה, אלא רק היו ככוח עתודה. היו שם במשך מספר השבועות של המבצע. במהלך השבועות הללו, היה להם הרבה זמן פנוי, והביאו להם כמעט כל יום מרצים שידברו עם הצוערים, גם רבנים ולא רק, דמויות ידועות בחברה הישראלית. עכשיו, אני בזמנו שימשתי כמרצה בצה"ל, אז פנו אליי חיל חינוך, אם אני טועה, וגייסו אותי בצו 8 מזורז, על מנת שבתקופה הזו אני אשמש כבקר. זאת אומרת, אני הייתי יושב בהרצאות שם, שהיו ממש כל יום במספר הרצאות, וממשב את המרצים כדי לתת להם לאחר מכן משוך, מה אפשר לשפר וכו'. למה אני מספר לכם את כל הסיפור הזה? שמשהו נדגים את הנקודה שעליה אני מדבר, מהי התורה הקיומית הנדרשת כיום, שבכתבי הרב הנזיר אני חושב שיש בה את המענה עם התיווך הראוי. באחד הימים הגיע מרצה לדבר עם צוערי בה"ד 1. תוכנית מאוד מרשימה, קצין בכיר במילואים, אדם גם אמוני, ונתן לצוערים הרצאה מרתקת על לחימה, על רוח לחימה. דיבר על המאבק שעם ישראל נמצא כעת מול האויבים, מול עזה, על המוטיבציה, הרצאה מאוד טובה מבחינה רטורית, הסיפורים וכו'. ואז התרחש משהו משונה. השונים, צוערי בה"ד 1, שהם כידוע אני מניח לקהל, הם בדרך כלל חיילים מאוד קשובים, שנסחו את זה שהם החננות של הצבא. זאת אומרת, הם כאלה יושבים ומקשיבים, וזה, הם הולכים להיות קצינים. הם הגיבו בצורה מאוד לעומתית כלפי הדברים. זאת אומרת, הם ישבו על הכיסא בחוסר נוחות, הביאו איזה תנועות גוף ששידרו חוסר נחת, חלק אפילו קמו באמצע הרצאה ויצאו בהפגנתיות. דבר מאוד משונה. הסתיימה ההרצאה, ואז התיישבתי עם אותו מרצה, וניסו להבין מה היה הכישלון. לכאורה, דיברו פה תכנים מדויקים, תכנים לאומיים. הוא לא דיבר במה שמכונה היום הדתה, אלא דיבר בצורה יפה, עם סיפורים, מהשטח. למה זה יצר כזו התנגדות וחוסר נחת אצל השונים? אני אעשה לכם פה מבחן קצר. יש לי מישהו רעיון? אתן לכם פה מדד, אם אתם יכולים להיות מרצים בצה"ל. אף אחד? אני אענה במקומכם. היה פה דוגמה קלאסית, לכן אני מספר אותה, מה ההבדל בין תורה, נקרא לזה פילוסופית, לבין תורה קיומית. התכנים שנעברו באותה הרצאה היו תכנים נכונים מהם כמותם. אבל הם התעלמו מהמצב הקיומי שבו השומעים היו נמצאים. מה שהטריד את אותם צוערי בה"ד 1 זה לא הייתה הלחימה בעזה. היה ברור להם שצריך להילחם, ברור, הם הולכים להיות קצינים. והטריד אותם משהו בהרבה יותר קיומי.
הם עוד חודשיים הולכים להיות קצינים, לפקד על חיילים, והם בתוכם פנימה בלב רעדו מפחד שעוד חודשיים חיילים שלהם ישאלו אותם, איפה אתם הייתם בזמן המבצע צוק איתן? והם יאלצו להודות בבושת פנים שבזמן שהחיילים שלהם נכנסו, החברים שלהם נלחמו בתוך עזה, הם היו בכוח כוננות בעורף ולא השתתפו בלחימה. הפחד, איפה הם ימצאו את עצמם מבחינה חווייתית אישית, לא נתן להם לשמוע שום תוכן אחר. וברגע שהתחילו לדבר איתם מהתכנים עכשיו, שכליים ורוחניים, ביחס למאבק של עם ישראל, זה רק זרה להם מלך על הפצעים. אחר מכן ניתנה להם עוד הרצאה. ושם התחילו אותם מהכיוון הזה. איך הם מפתחים בנפש שלהם עמדה רוחנית שהם יוכלו לבצע את התפקיד שלהם לא מתוך לחץ של מה הפיקודים שלהם יחשבו עליהם, אלא מתוך שזה הדבר הנכון לעשות, מה שאנחנו מכנים לשמוע. הסיפור הזה הוא ביטוי לרעיון שננסה להעביר. על מנת שהתורה כיום תתמודד עם המציאות הקיומית שבהן אנשים נמצאים כיום בתרבות הפוסט-מודרנית, חייבים ללמד אותם תכנים של רוח הקודש ונבואה, כלומר תכנים שנוגעים בחוויה הקיומית שלנו. אנחנו נמצאים כעת במשבר עולמי מתגלגל של הקורונה. מה התכנים שהרב הנזיר או מרן הרב היו מלמדים בתקופה הזו? האם הם היו עכשיו מספרים לנו על השבירה של העולם הגלובלי בזמן התקופה הזו? זה ודאי תכנים נכונים, אבל זה לא התכנים שיכולים לגעת באדם שנמצא כעת בחל"ת, או אדם שסבתא שלו כעת מחרחרת את נשימותיה האחרונות בבית חולים. תכנים שמדברים על תקווה, על אמונה שנותנת כוח ועוצמה לכל כוחות הנפש. זה תכני הנבואה של המאה ה-21. ולכל תחום. הפוסט-מודרניזם, המציאות שבה אנחנו חיים כיום, היא מציאות של פירוק, פירוק של כל דבר. אין שום אמת ברורה, אין שום ערכים, ממילא אין שום דבר יציב בחיים שלנו. אין תחושת שייכות, אין תחושת זהות, לא לאומית, לא משפחתית, לא חברותית. זה יכול לבוא לידי ביטוי בכך שאדם מרגיש זר ומנוכר בתוך המסגרות שהוא חי בהן. זה יכול לבוא לידי ביטוי בכך שאדם לא מוכן לקבל שום ערך כדבר ודאי ומטיל ספק בהכל. זה יכול לבוא לידי ביטוי בפחדים, כי הכל יכול להיות. אין אלוקים, אין אמונה, הכל רעוע. הקרקע נשמטת מתחת לרגליים. בדידות, תחושת זרות, זה התחושות המרכזיות של אדם בתרבות שלנו. זה יבוא לידי ביטוי בשפת גוף לא יציבה, בתנועות לא רצוניות, בבסיסות ציפורניים, מבט לא ממוקד, בשפת גוף לא יציבה. זה יכול לבוא לידי ביטוי אפילו במוזיקה. אחד הסיפורים, שאני לא יודע מה מקורו, אבל כך קראתי במקום מסוים, שבזמנו השמיעו לרב הנזיר יצירה של וגנר, של המלחין הגרמני ריכרד וגנר, יצירה
אם אני מבין נכון, הייתה רכיבת הוולקיריות, איזושהי יצירה שהולחנה והפכה להיות נכס צאן ברזל בתרבות הגרמנית. הסיפור הוא שהשמיעו את זה לרב הנזיר בלי לספר לו מה מקור הלחן, מי המלחין. והתיאור הוא שלאחר 30 שניות הרב הנזיר קם, הכניס שתי אצבעות לאוזניים ואמר, תפסיקו, תפסיקו, אני שומע רצח. מוזיקה לא קהונטית, מוזיקה מפרקת, אלימה, פרעית, אקסטזית. זה השיקוף המדויק של התרבות האלה. התשובה הנבואית, הקיומית, לדור שלנו, זה הרעיונות שנמצאים בספר כל הנבואה. זה הרעיונות שנמצאים בספר אורות הקודש. איך התורה מעניקה לאדם לא רק תובנות, אלא מעניקה לאדם את תחושת השייכות, הזהות והחיבור אל הנצח. לפגוש את הקדוש ברוך הוא כאן ועכשיו. מה למשל גורם כיום לגבר למצוא את עצמו צופה בתכנים לא צנועים באינטרנט? יש לזה הרבה הסברים. יש לזה הסברים נגישות טכנולוגית של התכנים הללו. יש לכך הסברים של חוסר הבנה של כל המושג מיניות. אבל יש משהו עמוק יותר. אדם שחי כיום בתרבות הפוסט-מודרנית, הוא חש סתמיות. היא אדם ממוצע, לא מוכשר במיוחד, לא ייחודי, שום דבר. עם אותה משפחה, אותם ילדים, בוקר אחרי בוקר אני קם לאותה עבודה. החיים נדמים, אפורים, משעממים וחד גוניים. אבל המדיה מציפה את אותו אדם בפנטזיות קסומות. ואז הוא משלה את עצמו שאם הוא צופה בתכנים מסוימים, הוא פתאום, בזמן קצר, מקבל אשליה של התחדשות. אשליה של משהו שמעניק לו למספר שניות או למספר דקות תחושה של שייכות. ואז זה נגמר. כמו בלון שמוציאים ממנו את האוויר. ואז האדם התמלא עוד יותר בתסכול, עייפות, ייאוש ובייסורי מצפון. הדרך להעניק מזור ואמונה זה ללמוד למשל את הפסקה באורות הקודש חלק ג' קשר הברית והטוב העולמי. ובו להסדיר לאדם שמה שהוא מחפש, את תחושת החיבור אל הנצח, אל הקיום, היא מגיעה לא דרך המסבולים האלה, אלא דרך הניצוץ הנבואי שנמצא בו, קרי החיבור שלו לשרשר את הנצח. זה עסקת חבילה שכוללת לא רק לימוד, זה עסקת חבילה שכוללת כושר גופני, כוללת יצירה שלוקחת את היצר ומתעלת אותו לסיפוק ולשמחה, לבנה משפחתי יציב ושמח. מה גורם לנערה כיום להעלות תכנים לא צנועים בצורה אובססיבית לאינסטגרם? וזה גם הרבה הסברים, הסברים חברתיים, לפעמים זה גם תגמול כלכלי, אבל שורש הדברים נוגע בנקודה שאנחנו מדברים עליה עכשיו. אני נערה ממוצעת, לא יפה במיוחד, לא מוכשרת במיוחד, נמצאת בשולי החברה. אבל אני שם הלב שאם אני מעלה תכנים מסוימים לרשת, אני פתאום
פתאום מקבלת את מה שאני כל כך צריכה. תחושת מזויפת של שייכות. אני נעטפת בלייקים שמעניקים לי בטעות את התרגום שאוהבים אותי ואני שייכת לכולם. הדרך לבנות מערך נפשי זה למשל ללמד את אותה נערה קטעים מהספר קול ואור של הרב הנזיר, בדיוק עכשיו, לפני ראש השנה. למד אותה איך שמיעת קול שופר מעניקה לה תחושת משמעות ושלחות פנימית, גם ללא עצמות בקיבוץ הדדבות הוויתור. התורה הקיומית שמוגעת ברבדים העמוקים ביותר בנפש האדם, היא מונחת בספרים הללו. ההנגשה של אותם ספרים היא לא רק ברמה הטכנית, היא בזיהוי המקום שאנשים נמצאים בו כאן, והיכולת להסביר איך הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך המקומות הללו. וזה מעניק דבר נוסף, שהוא כל כולו פועל יוצא של משנת הרב הנזיר, אופטימיות. כאשר מותרים רק ברמה של התורה הגלויה, ומנסים להיאבק את המאבקים של המאות הקודמות, אדם באופן בלתי נמנע נכנס למסלול ייאוש, כי התרבות התקשורתית, הבידורית, האקדמית, היא כל כולה נמצאת במקום אחר. ואז תולעת הספק מקרסמת בתוך הלב. איך אפשר יהיה לעמוד מול השטף האינסופי השלילי הזה שמציב אותה? אבל בכל הנבואה אנחנו לומדים על היגיון אחר, היגיון עברי. היגיון שמדבר לא רק על הרציונל החיצוני של המציאות, אלא על העומק הפנימי. והעומק הפנימי הוא מפעים בלב של כל יהודי ויהודי. אנחנו לא מפסידים, אנחנו מנצחים. רוב מוחלט של הציבור היהודי במדינת ישראל הוא מסורתי ויהודי. מבחינת תודעה, יש פה כוחות אדירים שמנסים לטשטש אותם. הם גם מצליחים. אבל יש משהו יותר חזק ממנו. הנשמה היהודית. ואנשים מחפשים כיום שייכות וזהות בתוך שרשרת הנצח של עם ישראל. עוד מעט יהיה חודש אלול. עכשיו אומנם בגלל הקורונה אולי לא נראה את זה, אבל בחודש אלול 1.5 מיליון יהודים פוקדים את הכותל המערבי. 85% מהציבור היהודי במדינת ישראל הוא מגדיר את עצמו כמסורתי. וזה כאילו שבילי שבת. אחר מכן אולי הוא פותח ולבד. אבל זה כאילו שבילי שבת. מלט ילדיו. וכולם שומעים את ישרים. הם לא מבינים מה המילים. מה זה עילת העילות וסיבת הסיבות. מה זה ביתו צפוף לבך. אפשר גם לקחת ולקח משפטים מכל הנבואה ולהלחין אותם. זה יהיה פחות או יותר אותו אפקט. אבל מיליוני יהודים שומעים את השירים הללו, והם מבינים שמישהו מספר להם שיש בחיים משהו יותר מאשר פירוק, קצנוניות, חומרנות, שנאה ודיסקון. יש בחיים תקווה. יש בחיים אמונה. יש בחיים נבואה. אנחנו לא שם, אנחנו בדרך לשם. צריך לזכור את זה. התכנים
שמרן הרב והרב הנזיר הורישו לנו לתכנים שזקוקים להמון המון תיווך ועיבוד, גם ברמה הטכנית וגם ברמה המיקוד של התכנים. אבל שם נמצא המפתח. וככל שיתרבו יותר התלמידים, שירצו נבואים, כלומר, ילמדו את כל המסורת שעברה בעם ישראל לדורותיו, וידעו לתרגם זאת לצרכים הקיומיים האישיים של כל אחד ושל כל אחת כיום, כך ישפטו רבים את יהודי הארץ. המון אמונה, המון אופטימיות, רוח הקודש והנבואה, הם נמצאים אחר כותלים. כולם יודעים עוד כמה זמן זה ייקח בפועל. אולי שנים, אולי עשרות שנים, אולי יותר. ומיום ליום אנחנו מתקרבים לשם. ומיום ליום תורתו של הרב הנזיר, ותורתם של הרב, סיודה, הולכת ומתגברת. ובעזרת השם, אנחנו ננסה כמה שיותר לזרז את התהליך הזה, להפיץ את האור, ולתת לבית המקדש, לירושלים, להופיע כאן, במדינת ישראל, ומתוך כך, לעולם כולו. בעזרת השם, נעשה ונצליח. בעזרת השם נזכה לעשות ולהצליח. אנחנו רואים ממש לקראת החלק האחרון. אנחנו זוכים עכשיו באמת בזכות מיוחדת. חודשים ארוכים אנחנו מחכים ליציאת כל הנבואה והמהדורה המחודשת. דיברנו על עומק חייו של הרב הנזיר. וללא ספק אורך חייו היה השאיפה לנבואה. אנחנו צריכים לנסות לדבוק בעומר החיים הזה, לשאול את עצמנו את השאלה הזאת. ודאי שאם הרב הנזיר היה איתנו, היינו רצים אליו לשאול איך. הרב הנזיר לא איתנו בגופו, אבל תורתו איתנו. ואחת מן הדרכים, אולי הדרך המרכזית שהרב הנזיר סלה לנו, היא בספר כל הנבואה. ונאמר את שני המשפטים הבאים שהרב הנזיר כותב איך להגיע לנבואה בדרך החוכמה והמדע שזוהי הצורה הראויה לדור להשמיע בדבר אמת לאמיתו בבירור והוכחה מתון מתון להשמיע לאוזן פיקח כוח ולקרוא לאסירים דרור עסוק במדע ספריך כל הנבואה. אני מתכבד להזמין את הרב אליה קאר מחברי המכון ש... הקדיש בשנה האחרונה שעות רבות רבות ביחד עם החברים כדי להאדיר בשבילנו את הספר הגדול של מורנו ורבנו הרב הנזיר כל הנבואה, הרב אליה. תודה רבה לך על כל העבודה ובבקשה. לונדין, ברשות משפחת הרב הנזיר, המנכ"ל היקר, הרב דוד אבצ'ני, יושב ראש ההנהלה, הרב יונתן קראוס, ברשות חברי המכון, ברשותכם, קהל יקר וקדוש. בהקדמה לספרו הגדול, כל הנבואה, כותב הרב הנזיר כך: חשיבות השיטה וערכה, הנני מכיר בעומק ההיגיון שבנפשי. אמנם זכלתי ועירה מחוות דעי, יראתי, ולא הייתי להביע את מהות השיטה ורוממותה. אמרתי, אחכה עד כי יבוא הימים ותרבה הדעת ויהיו הדברים ברורים ומובחנים. והנה עברו כבר ימים רבים, קרוב ליובל שנים, והגיע הזמן לערוך הכתבים, לצרפם ולהשלימם. בייחוד בתקופתנו, תקופת התחייה המדינית המלווה בתחייה רוחנית, תחיית הקודש בארץ הקודש כדברי מרן הרב זצ"ל. דברים אלו מתוך ההקדמה מלמדים כי ספר זה הוא תכלית לימודו והגותו רבת השנים של הרב הנזיר. עבור הרב הנזיר, כתיבתו והוצאתו לאור של הספר היא חובה פנימית עמוקה מתוך רצון להוכיח לעצמו ולבני הדור המודרני כי ישנו היגיון עברי מיוחד.
ההיגיון השמעי חידוש חידושי לעצמי מוסרי. מהגיון לב חוכמה ובינה שנתגלה לי באוזני הפנימי, שלא שהלטיב מאיש ולא מצעתיב אצל רב. זקוק אני לעבוד על דעת עצמי, כי שיטתי היא יחידית, ובנויה על היגיון ארוך שהגיתי בליבי, בררתי וערכתי בכללים, בכתב, על פי ספרי קודש שלנו וספרי הפילוסופיה החדשה והעתיקה שלהם. על כן שנים לא מעטות שקד הרב הנזיר בכדי לסדר, לערוך ולארגן את הספר כל הנבואה. כל השנים עבד הרב שלי על הפנקסים וכתבי היד של הרב קוק, סיפרה הרבנית שרה, אשת הרב הנזיר. הפנקסים האלה היו אצלו ירושה ופיקדון קדושים. אבל כתבי היד שלו, כל ההרצאות והשיעורים שהוא היה מכין, בכתב נשמרו במגירה. לפני כמה שנים פנינו אליו, ממשיכה הרבנית לספר, בני המשפחה ותלמידים, ושאלנו, עד מתי תדחה את העריכה של כתב היד שלך? מתי סוף סוף תתפנה? מתי תדפיס אתה? וכך התחילה העבודה. זה לקח המון זמן. עשרות פעמים הביאו את דפי ההגה, וכל פעם הרב שינה. תיקן וצמצם. יש לו טבע לצמצם, לנפות, לרכז את הדברים בצורה מדויקת. לכן הספר כל כך מדעי. הוא קפדן גדול בכל מה שקשור בכתב, אפילו בניקוד, אפילו באותיות ובכתיב של כל מילה בספרים. בנו של הרב הנזיר, הגאון הרב שער ישוב כהן, זכר צדיק לברכה, סיפר כי לעומת כל שורה שהודפסה, מצויות לפחות שלוש שנמחקו. וביתו הרבנית צפייה גורן הסבירה כי לרב הנזיר הייתה יראת כבוד עצומה בפני הדבר המודפס והכתוב, לכן הוא מקפיד מאה הקפדות על כל שורה שהוא אחראי לה. על פי הרב הנזיר, ספר זה הוא ספר ללימוד, לא קריאה, שבו תמציף בריכוז של הרבה מדע והרבה ספרים ושלא ירוצו בו הקוראים. בהקדמה לכל הנבואה, הרב מדגיש כי ההיגיון השמעי העברי הוא שיטה חדשה עיקרית, והוא עתיד להיות גורם מהפכה מדעית במדע העברי. בתוכן החידוש מבואר במשפט הפותח את כל הנבואה, ההיגיון העברי שמעי הוא, לא עיוני, אקוסטי, לא אינטואיטיבי הסתכלותי. כשנתבקש לפני כמה שנים הרב שער ישוב, זכר צדיק לברכה, להסביר מהו החידוש העקרוני בתורת ההיגיון השמעי העברי, פתח ואמר כי החידוש נמצא בעצם ההנחה שקיימת תורת היגיון מיוחדת ליהדות. מקובל היה בעבר שההיגיון האנושי הוא כללי, ואילו לדעת אבי מורי קיים היגיון עברי מיוחד, העובר כחוט שני בתלמוד, בהלכה, בפילוסופיה היהודית וגם בספרי הקבלה. ומכאן לרעיון השני, כלומר, שהיגיון עברי מיוחד זה מבוסס על חוש השמע, ולא על חוש הראייה. אצל אפלטון ואצל הפילוסופים ששאבו ממנו, הכל מבוסס על צורות, על אידאות, גם האל הוא ציור, אידיאל במחשבה. אולם ההיגיון העברי הוא שמעי, הוא אקוסטי. מכאן מקומה של הבעיה הדתית המרכזית, איך המוגבל יכול לתפוס את הלא מוגבל? איך האדם שהוא אנוש וחוש השמע שלו הוא של אנוש יכול לשמוע את כל השם, את כל הנבואה? ומכאן גם שם הספר. לפי תורת אבי, מסיים הרב שער ישוב את הסברו, אנחנו חיים בימות המשיח, וכאשר תגיע הגאולה השלמה, תתחדש הנבואה. לכן העיסוק בנבואה הוא עיסוק אקטואל. בספר כל הנבואה שלפנינו קדמו תוכניות שונות ורחבות, כפי שניתן לראות בין מאות ואולי אלפי דפי העריכה הנמצאים בארכיון עזר דוד. אולם בשנת השל, תש"ל, בחלוף שנים רבות של עריכה וסידור, יוצא לאור ספר כל הנבואה שעתיד לכלול, על פי דברי הרב הנזיר בהקדמה, שלושה חלקים. החלק הראשון, ההיגיון השני בפילוסופיה הדתית בישראל. החלק השני, ההיגיון השני התורני במידות שהתורה נדרשת בהן. והחלק השלישי, ההיגיון השני הסודי בספירות החוכמה הפנימית וכינוייהן. השער הפנימי לספר מגלה כי הספר הנתפס שלפנינו הוא רק החלק הראשון של טרילוגיה זו, ומורכב משני ספרים. ספר ראשון, יסודי הפילוסופיה הדתית בישראל, וספר שני, יסודי החוכמה הפנימית. ספר מיוחד זה מאחר חוכמה ומוסר, פילוסופיה וקבלה, מתנגדים וחסידים ועוד לא מעט מחשבות וצורות ונראות סותרות זו לזו, אך בהגותו של הרב הנזיר באותן כאחת, נשמעות כשזורות זו בזו ומשלימות זו לזו. זכות גדולה אנו זוכים במכון עזר דוד כאשר כתבי היד של הרב הנזיר מונחים לפנינו ואנו עמלים להוציא לאור את כתביו בצורה מעודרת, מסודרת וארוכה יותר. ברוך השם, אנו נמצאים היום גם בשלבים הסופיים של הוצאה מחודשת לאור של ספר כל הנבואה, כי יובל שנים לאחר שראה אור לראשונה. המהדורה המחודשת בעזרת השם תצא לאור מנוקדת, מתוקנת, עם הוספות מכתבי יד קודשו, במפתח רחב ומאיר עיניים. ברוך השם, הספר כבר נמצא בעימוד מתקדם, ואנו מחכים ומציפים
לסיום המלאכה. כמו כן אנו זוכים שנוסף חלק חדש שרואה אור לראשונה, קונטרס תנועת חסידות. קונטרס זה נערך בידי הרב הנזיר והיה עתיד לצאת לאור בכל הנבואה המודפס כחלק ממאמר יסודי החוכמה הפנימית, אלא שעל פי החלטת הרב הנזיר נגנז לעתיד לבוא. לימים סיפר הרב שער ישוב זכר צדיק לברכה לחברי המכון במפגש מיוחד כי לאחר דין ודברים החליט הרב הנזיר להשמיד חלק זה כדי להתרחק מן המחלוקת. כיום בחלוף יותר מיובל שנים מאז הופיע הספר לראשונה נראה שלא נותרה עוד מחלוקת פעילה בין החסידות וההתנגדות לה, וניתן לקבוע בסיפוק שמחלוקת זה שקראה בעבר חלקים ניכרים בעם ישראל נגזרים שכחה בדורנו. החששות אשר היו לפני 50 שנה, תהיינה אשר תהיינה, אינן צריכות למנוע עוד את תופעת הקונטרס. כפי שכותב מרן הראייה זצ"ל באגרותיו, ובדורות האחרונים יפה לנו מאוד כל שיחתם של תלמידי הגר"א יחד עם תלמידי הבעל שם טוב, שהיו עומדים במצב כל כך ניגודי זה לזה בשעתם. ולא בלא עמל וכישרון תברר לנו ספרות שלמה שתכשיר את עצמה לאחות את הקרעים הללו ברוח. בשל כך, בעידודו של הרב שער ישוב כהן זכר צדיק לברכה ולאור חשיבות נושא תנועת החסידות בקרב ציבור הלומדים והמעיינים, אנו רואים חשיבות רבה בהוצאה לאור של חלק זה מתוך כתביו של הרב הנזיר. לסיום, יישר כוח גדול לכל המסייעים במלאכת ההוצאה המחודשת, לחברי מכון עזר דוד ולנלווים עליהם, לומדים בראש המנכ"ל הנמרץ שלנו, הרב דוד טבצ'ניק, יושב ראש ההנהלה ונכדו של הרב שער ישוב, הרב יונתן קראוס, הרב הראל כהן, מנהל המכון, שאני אישית חייב לו חובה אישית שזיכה אותי באמת להיכנס לעבודת הקודש הזאת. ואסיים בדברים המופלאים של הרב הנזיר על חשיבות הספר כל הנבואה, והוא אומר כך: לכל הנבואה חשיבות מרובה בדורנו. הרוח הנבואי יימשך מישראל הקדום גם עד היום. מעיין הנבואה לא נפסק, ואם ירצה השם, הנבואה תתחדש בארץ. תודה רבה.